שמי יאסר חקק, גדלתי בירושלים של שנות ה-50, לאחר שהיינו ילדים במעברה. קיבלנו מהדור שחינך אותנו הרבה אור, ואני מרגיש שהתפקיד שלנו הוא להעביר את האור הלאה. שמי בלפור חקק, אני בעצם התאום של הרצל חקק, כי תמיד אנחנו נשפטים כצמד, ואנחנו בעצם, יש לנו שליחות משותפת לעשות את העברית של הקדומה שקיבלנו וירשנו מהורינו, משפחתנו, מהסבים שלנו, להעביר אותה גם לדור הבא. גדלנו כילדי שנות ה-50, הגענו מהמעברה לירושלים, והחוויה המעצב שלנו הייתה חוויה של לימודים בבית הספר אליאנס, כאשר כל האווירה, כל הסגנון היה של כבוד לתרבות, כבוד למורים. כשהמורה היה נכנס לכיתה, כולם היו קמים, כל בוקר היה מסדר עם כל התלמידים, המנון בית הספר, המנון המדינה. ההרגשה הייתה שהילד הוא חי כשהוא מרגיש בחשיבות שלו כחלק מהכלל, כחלק מהמדינה. ביאליק באמת אומר בסיפור שלו ספיח, באמת אמרו, אין אדם רואה ומשיג אלא פעם אחת בילדותו. וגם אני, כשאני אנסה לבחון את היצירה שלי ולבחון את חיי, אז הילדות שלי היא מקור ההשראה שלי. וכאן אני מדבר על ילדות בירושלים בשנות ה-50. אותה ירושלים, בשנות ה-50 הייתה ירושלים פשוטה יותר, ירושלים של צניעות וצנע. ובאותה ירושלים, ששנות ה-50, כשעלינו בגיל שנתיים, שלוש, הגענו לירושלים, לאחר שהגענו מהמעברה לירושלים, האווירה הייתה מאוד פשוטה, ואימא שלי, פעם שאלתי אותה, כי באמת ראיתי שחיינו במחסור בילדות, כי גדלנו ארבעה בנים, שתי בנות והורים בחדר אחד. שאלתי את אמי, אמא, אנחנו עניים? והיא אמרה, לא, אנחנו בינוניים, יש יותר עניים איתנו. כלומר, הייתה מין תפיסה של פשטות כזאת, שבעצם כולם היו, אז באותה ירושלים חיו בצורה הזאת, וגם בשעות הערב כבר ירדה חשיכה. ואז כילדים היינו מעצבים לנו פנסי פח, כן, יש לי כאן את הפנס הזה. פנס פח, שכל היה לו פנס בתוכו נר, והילדים סתובבו עם פנסי פח ברחובות כדי לטייל בירושלים החשוכה של אז. גם כילדים, בעצם אני זוכר שאהבנו את הסיפורים האלה על הפשטות, על לשאוב כאילו מהמקורות, מהאבות, סיפורים כמו של גוליבר ורובינזון קרוזו, אהבנו כסיפורי הפתקאות, אבל אהבנו בעיקר למשל לשמוע את הסיפורים על אנשי בראשית, שהסופר שמאלי, את המדרשים וסיפורי העם של הסבא מורד והסבא יצחק, אלה סיפורים שכבשו אותנו, ותמיד גם ככותבים, גם כחותבים, גם כיוצרים, הרגשנו צורך להתכתב עם הדורות הקודמים, עם המשוררים הקודמים, להיות כאילו ליצור דו שיח עם האבות ועם הדור שהיה. אני זוכר שסבא שלי קורא לנו את המשל של רבי יוסף החיים, המשיח הגנוז של ימים, כל כך הפעים אותנו, שגם בבגרותנו חקרנו את זה, וכתבנו מחקר על הסיפור הזה, וראינו איך המסורת היהודית התייחסה לציונות בראי הסיפור הזה, וזה פורסם גם בכתובים וגם באינטרנט. מי שקורא את בעצם את השירים שלנו, כל אחד מאיתנו כותב על הילדות שלו, על הסבים, על האבות, על הנופים בירושלים, הנופים בארץ ישראל, כאילו השירה שלנו היא באה כאילו לגלות לא רק על היחיד, על מי שכותב, אלא להתחבר לכלל, לחברה. אנחנו מרגישים שבעצם שירה היא דרך ליצור דו שיח עם הדורות. אני כותב שיר למשל לדבורה, אשתו של עזר בן יהודה, ואני כותב לה, שימי לב לבן שלך, איתמר בן אבי, שאותו ילד הולך כאילו אפוד ומגן על העברית. אני מנסה להזדהות עם הדמות של הילד הזה, שמדבר רק עברית, כשכל הילדים האחרים לא מדברים עברית. זאת אומרת, הכתיבה היא ניסיון ליצור מין צופן שיחבר את הקורא לדורות ולחברה הישראלית. כתומים חונכנו לנוק מהדורות ולהעביר הלאה לדור הבא. חונכנו כתאום אל תאום ליצור את הדו-שיח הזה, ויחד יוצאנו את ספרנו הראשון במזל תאומים, שבו פרסנו את המצע השירי שלנו. פנס הפח שלנו בעצם הוא ניסיון להאיר את היצירה והשירה ולמסור אותה לדור הבא. הדו-שיח הוא לא רק עם הדורות הבאים, גם הדו-שיח גם בינינו ביצירה שלנו, תאום אל תאום קורא. והירושלים של הילדות שלנו, אותה ירושלים פשוטה, היא מקור ההשראה, מקור היצירה שלנו. בור המים של הילדות שעמד בחצר השכונה שלנו, שמנו שאבנו מים בדליים,
בשעת מחסור, שפתחו צווחת הבור, חלקו במסורה לכל משפחה, בור המים של היהדות, פי הבור הוא מקור ההשראה שלנו. כן, לא פעם, בטח נשאלים, האם יש הבדל בין הכתיבה שלנו, כי הכתיבה שלנו, במהות שלה, ברוח שלה, היא בעצם דומה, כי יש לנו אותה משקעים תרבותיים, אותה יניקה מן המקורות היהודים, ובעצם יש לנו אותו עבר משפחתי, ששנינו נומקים מאותה מיתולוגיה משפחתית. ובכל זאת, אפשר לראות שהשירה שלי, כן, היא שירה יותר תמונתית, אפית, המשפטים היא יותר מתמשכים, ואצל הרצל, השירה היא, הנשימה שלה, הנשימה יותר קצרה, משפטים יותר שבורים, רואים שיש איזה רוח אחרת בשירים של הרצל, למרות שזה, זה אותה, זה כאילו אותה עברית, אותו עבר משפחתי, בכל זאת יש הבדל. אתה רואה את זה גם, למשל, שכתבנו שירים על שני הדודים שלנו, שנרצחו בפרעות בעיראק ב-41. בלפור בחר לתאר את הפרעות האלה מנקודת מבט של האבא של הבנים האלה שנרצחו. של האמא. ואני כתבתי את המבט על האחים האלה, איך הם גדלו עד היום שבו בפרעות, הם נרצחו על ידי ארון המוסד. זווית ראייה אחרת על אותם פרעות. יש להם זווית ראייה שונה. זה השיר שכתבתי על העלייה של סבי לארץ. השיר גלות. גלות. סבי היו לו בגדי כהונה שקופים, ורקמה לו אמו בדש הקוטרונת התחולה פסי זהב יפים. והחקקה לו אתמו בעונג, באותיות של כסף, אור מזוקק. סבא שלי מורד בן רפאל חקק. ועלה סבי כאברהם מאור מאותה ארץ, על פי אותו דיבור. עלו עלה אל אותה אדמת מולדת, ולא הייתה לו עוד, הכותונת הנחמדת. ועבדה לו שררתו, ועבל נוגע פניו. ונשחת הכסף, ונשחת הזהב. ובשווקים רחל סבי, מחר את אוצרותיו, בגדים בלים, מרכולת אכזב, לשונו כבדה, נביא נעזב. סבא שלי מלך עצוב, נולד בגדי משה ורקמה בגדי חמודות. וכאשר גלה אל ארץ, נשחתו בגדיו, נשחת הודו. רק במותו ילבישו תכריך כעתרת, תלית שקיבל מאביו תלית ירושה, חקוקה, תחלת אותיות של קדושה. ולאורך התלית דימיתי לראות פסי זהב יפים, אור מזוקק. סבא שלי, מורד בן רפאל חקק. ואני רוצה עכשיו להראות איך נראתה כתונת פסים של אז, כי גם לי וגם לאחי התאום, תפרו כתונת פסים עם לידתנו. הנה כאן אני מחזיק את כתונת הפסים שתפרו לי עם לידתי, אמי סעידה, בסבתי תופח, תפרו את הכתונת הזאת, ויש גם כתונת של הרצל, שגם כן תפרו גם לו, כי אחרי התאום תפרו גם לו את כתונת הפסים הזאת. ככה נראתה אז הכתונת. בשיר שלי הכתונת סמלית, אבל אתם רואים איך משורר הופך את המציאות לסמל. שמי הרצל חקק, אני אקרא את השיר תעודה נשכחת, שאותו פרסמתי לפני 30 שנה בקובץ תעודה נשכחת, קובץ שירים, ופרסמתי לאחרונה שוב בקובץ שירים חדש, אנא בכוח, אנא בשיר. השיר מתאר את ילדי שנות ה-50, אותי כילד, ואותי כמבוגר שחוזר לאותה שכונת ילדות, חוזר לאותו בית ספר אליאנס, ורואה שבית הספר נחרב והעולם כולו נחרב. זה השיר. בסוודר הצבאי הייתי ילד בוער וחולם. הצבעים היחידים על הארץ השחורה היו זעקה של אש. ופתאום חלומותיי, ופתאום מראם שונה כמו לא היו כלל. מתי הייתי ילד? מתי לבשתי סוודר צבאי שאמא קנתה מרוחל זקן. על הגזוסרה החלודה אור כתום שמראהו כדם שפוך. גם אז היו טעים במרפקי וגם במקום שאהבתי היה אור לבן. כאן ברחוב אגריפס היה בית ספרי. עכשיו הכל נחרב, רק אור לבן. כשאני שב מלחמות חיי, אין בת חלום שתצא לקראתי. לבית הספר אליאנס לבנים עקרו בכלי מוות. בבוקר היינו עומדים ושרים אליאנס אליאנס, כל ישראל חברים. ובמקום האור הלבן הקימו מבצר של חנויות, אגור של שיש וכלי כסף. אחד אדון סגל באדון זמרן, חן גברת ויגלר, המורה לתנך, ועמוד הענן.
שקיעה נורת הוד, קדמה פניי, ובאופק לבוש הזית נלקח ילד בוער. הלכתי בו ליד חנות ובה קרקפות קרשים, מחבנות ומחלפות שיער. כאן מכרו ספרי תורה, ובמקום אוכל הסוודרים מוכרים בשר. הכל משנה פניו. וכשאני מביט בראי, הרי אני עודני שוטט רוטט בסוודר הצבאי. מתי הייתי ילד? כשאני שב, אין בי מי שיענה. הכל משתנה. ככל שהימים חולפים, אני שותה רע לתודעה, מקפד חלומות נואשים. מתרגל לרוח הזמן, לרוח הרעה. בסוודר הצבאי הייתי ילד בוער וחולם, ולא ידעתי כי חייל הייתי במלחמה. ככל שהימים חולפים, איני זוכר על מה, רק בלילות. צורבים בפסוקים עשנים, מה שלמדתי ושוררתי באגריפס, באליאנס, כי איך לבנים.